אני רוצה לבשר לתושבי מדינת ישראל, לתושבי אשקלון והסביבה, למשק האנרגיה על רגע היסטורי. רגע בו הצלחנו להפעיל לראשונה את מתקני הפחתת הפליטות בתחנת הכוח גוטנברג אשר באשקלון. רגע בו אנחנו ייצרנו אוויר נקי יותר. הפלומה שאתם רואים אינם עדי פיתור, עדים ומעידים על הצלחת התהליך. רגע היסטורי לכל הדור, בו חזון לאוויר נקי יותר הפך למעשה.